אני מרגיש זרוק מהחברה, נטוש ולא מוצא בי כוחות. כל הזהויות שניסיתי לבנות ולדבוק בהן התמוססו, קרסו. אני איש השבק, אני שהצלתי אנשים רבים מפיגועים, שלא מפחד מאתגרים וקושי. כל זה היה כלא היה. אז מי אני? מה אני? הם חיים בישראל, למדו עברית באולפן ומחזיקים בתעודות זהות כחולות עם סל קליטה שמוערך בין 2-5 מיליון שקלים למשפחה. זה לא כמו עולה חדש, זה הרבה יותר מסובך מעולה חדש. אלה משוקמי השבק, כ-2,000 סיינים פלסטינים אשר תרומתם המודיעינית והסכנה לחייהם בשטחים מזכה אותם בחיים חדשים בישראל. אך החיים האלה, כך נראה, רחוקים מאידיליה. עברתי אלימות קשה על ידי המשפחה, ועברתי לגור, לשוטט ברחובות מגיל 12 עד גיל 18 בתוך ישראל. החלטתי להצטרף לשבק ומסתערב בלחידת מבוקשים עם דם על הידיים, ובחרתי את הבחירה הזאת משתי סיבות. סיבה אחת, כי נקמה על משהו עברתי שם, וסיבה שנייה, כדי להרגיש שייך לאן שהוא. שאני, כתף אל כתף עם מסתערבים בתוך הכפר חוטפים מחבל, בשתיים בלילה, אז אני שם נחשב למלך ישראל. אבל שאתה בארץ ואתה זה, אתה ערבי סוג ב'. סייען משוקם, איזה ראיות יש לו להבטחות שהבטיחו לו או אפילו לקשר שלו עם השבק? נאדה. אין שום הוכחות. זה פשוט כל מה שהחתימו אותם, זה שמור בשבק, לא נותנים העתקים, פשוט רוב הזמן הם אפילו לא מבינים על מה הם חותמים. חוץ מתאריך לידה, הם לא היו מוכנים להכיר בשום עובדה. הסיבה שיש לי שטיח על הקיר זה בגלל שאני דופק את הראש שלי כל יום על הקיר מהעבודה הזו. עיקר הבעיה זה שבאמת אין חוק. זה לא כמו אצל צדל שיש חוק צדל. והגדירו את חבילת השיקום. אין את זה אצל הסיינים של יהודה שומרון ועזה. כעבור 4 שנות פעילות, אודי נכלא במוקטעה באשמת שיתוף פעולה עם ישראל. לאחר חודשים של עינויים, הצליח לגנוב מדי סוהר ולהימלט, והגיע לרכז השבק שהפעיל אותו. הרכז יוצא עם 2,500 שקלים, הוא אומר לי, קח את זה, ולכמה ימים עד שנראה מה אנחנו עושים. בינתיים איך תזכיר לך מקום, אכסניה איפשהו בתל אביב? אומרים לך, אנחנו נסייע לך מפנים משורת הדין, לא חייבים לך כלום. זה מקפיץ אותי כשאני שומע את הביטוי הזה אצלהם. כל הנושא של שיקום זה לפנים משורת הדין. מה, סליחה, לפנים משורת הדין? לשמור לחיים שלי ושל ילדיי זה לפנים משורת הדין? איפה נפלת? ועצם העובדה שהם משתמשים בביטוי הזה כדי לקבל, תסלח לי, כיסוי תחת בבית המשפט, זה אומר שהם לא מבינים מה הם עושים. הסיוע הכספי מהשבק הסתכם בסיוע ב-6,800 שקלים לחודש, עבור מחיה ושכר דירה. אתה בעצם לא עובד כל השנים האלה, נכון? למה? אני סובל מפוסט טראומה מאוד קשה, לא מתבייש להגיד את זה. ואף אחד ב-12 שנה האלה לא זיהה שאתה במצוקה נפשית? זה מערכת גם שלא יודעת להתאבל באנשים במצב הזה. היא יודעת, תן וכך, היא לא מבינה בדברים האלה אפילו. מה רכז שבק מבין בפוסט טראומה? עד שהגעתי לסדנה במשרד הביטחון, שרציתי להיכנס אליה, ואז יש שם פוסט טראומת עם חיילים, יהודים. ואז אומרים לי, אתה לא יכול להשתתף בסדנה הזאת, כי יש להם טראומה מערבים, ואתה לא יכול להיות איתם. ואז התחלתי להתלונן, עליתי לערוץ 12 ו-13, תוכניות בוקר וזה, ואז אתה מקבל טלפון מהרכז, בוא לפגישה, הסיוע שלך יורד ל-1,400 שקלים, ושכר דירה 2,500 שקלים. בשנת 2016 הצטמצם שוב הסיוע מהשבק ל-2,500 שקלים בלבד, וב-2020 פסק לחלוטין. מאז אודי מתקיים מקצבת נכות של הביטוח הלאומי ותמיכה ממשרד השיכון. אולם לעתים, גם תמיכה זו אינה ודאית. זכאות היא ל4 שנים, בקושי עבר חצי שנה, ופתאום נעצר, מה הסיבה? בדקנו, לא מפורט, לא ברור למה. אז אין
אני לא הייתי ממליץ לאף אחד להתעסק איתם. אם הפלסטיני הזה היה יודע על מפגע, באמת שהייתי רוצה שיחשוף את האיש הזה. המחבל הוא מזיק גם לפלסטינאים וגם ליהודים, אבל לגבי ההצטרפות לשבק, זה חד משמעית לא, זה דבר שהוא לא אמין. בן אדם סיכן את החיים שלו, לפעמים הקרובי משפחה שלו איבדו את החיים שלהם על זה שהוא שיתף פעולה. הייתי רוצה לראות מערכת קצת יותר רגיש. בסולם מאחת עד עשר, כמה השיקום שלך הצליח? השיקום אפס, מבחינת ההצלחה ברור שזה אפס. אכזבתו של אודי מהשיקום הולידה את ספרו האוטוביוגרפי ומשלנו. בזכות הספר בעצם הצלחת לקבל חלק מההכרה הזאת שאתה רוצה במה שעשית. מהאזרחים, לא מהממשלה. איזה תגובות קוראים ערבים נותנים על הספר? מזדעזעים כמובן, והראש נפתח להם יותר שהמצב הוא יותר מורכב מה שחשבו קודם. שזה בגד בעם שלנו ויצא נגדנו והוא רוצח. התמונה השתנתה להם לגמרי. אודי ואני נמנים על הישראלים המעטים שאיבדו לספר את חוויית שירותם המבצעי ביהודה ושומרון. כך קיווינו להניח לזיכרונות בין הדפים, בחיקו של מישהו אחר. אבל הזיכרון חוקי משלו. ללכת לצד אדם נוסף שלמד זאת על בשרו היא חוויה בלתי נשכחת. אני מצטערת שהקדשה בערבית, אני מקווה שזה... למה? זה בסדר גמור. וואי, יפה. תודה רבה לך.